אחרי שיש הנחת תפילין, באדם פותח, גורם לפתוח השערים, ישתדל גם ללמוד איתם קצת תורה. ישתדל ללמוד איתם תורה, להתקדש איתם. וזה מושך קדושה עליו ועל הבנים שלו. ואדם שמתפלל על הבנים ומתאמץ, תפילתו על בניו נשמעת. שאיפת השאיפות של כולנו זה נחת מהילדים. תמיד צריך להיות מעניין אותנו ולהטריד אותנו אחרי 120 שנה שלנו, מי יישאר אחרינו. תמיד תחשבו על זה. אל תעברו יום בלי 3 דקות המחשבה הזאת. מי יישאר אחרי אדם? מי הולך להיות אחריו? בועיל וזה ככה, אז כל המבט ישתנה. תזכור, פרנסה היא חשובה, אבל היא לא סוף העולם. ולא מפה יבוא משם, ולא משם יבוא מפה. יש אין סוף דרכים ושיטות לקדוש ברוך הוא איך לגדל ואיך לרומם ואיך לעזור לאדם. ולא שווה לעשות כלום לחשבון עבודת השם. אין בעיית פלא במניין הראשון, מניין פועלים, כל בסדר. אבל לא עושים כלום לחשבון עבודת השם.